שמעתי ברכת שלום, תורה קוף למד תת. לפום צער האגרה. שואל אדם, אם אני רוצה ללכת בדרך השם, למה צריך יגיע? אם אוהבים, אז הכל צריך להיות טוב ונחמד ונעים. למה צריך כזאת כל הזמן להתייגע ולוחצים עלינו כל הזמן? למה זה לא בשמחה? נעשה רק מה שכיף. אומר הרבש, הצורך להגיע הוא דבר הכרחי. אי אפשר בלי יגיע. למה? השם יתברך נותן מתנה לאדם. האור הוא בסוד מתנה, הוא לא חייב לנו שום דבר. הוא ברא את אבא כמו אבא שנותן לילדים שלו, צריכים להרגיש את זה בסוד מתנה. אחרת, והוא רוצה, מי שנותן את המתנה, הוא רוצה שהמקבל ירגיש בטוב המתנה. אחרת, אם אני נותן למשל גולה מיהלום לילד קטן, והוא לא יודע מה הערך של הגולה הזאת ששווה הרבה מאוד כסף, אז מה הוא יעשה איתו? הוא יאבד אותה, ילך יחליף אותה בגולה אחרת שנראית לו יותר יפה. כי שוטה מאבד מה שנותנים לו. איזה הוא שוטה? המאבד כל מה שנותנים לו. למה הוא מאבד את זה? כי הוא לא מרגיש בטוב המתנה. זאת אומרת שאני צריך שתהיה לו יגיעה, ומה תפקיד היגיעה? שיהיה לו כלי להעריך את המתנה. כי מאחר שאינו מחשיב את החשיבות שבדבר, לכן הוא לא שם לב לשימור שישמור את המתנה. אז מה אומרים לו? אומרים לו, יהודי יקר, אני רוצה שתתייגע כדי להשיג את זה. כמו שרוצים שהילד ישמח, מרחיקים לו טיפה את הצעצוע, הוא זוחל, מתאמץ בגלל הצעצוע והוא שמח. אם היית שם לו את זה ביד, הוא היה פחות שמח. למה? כי צריך יגיע. מה הכלל? אין אדם מרגיש שום חשיבות באיזה דבר, אם הוא לא מרגיש צורך אליו. כפי ערך הצורך והאיסורים, אם אינו משיג. אז איך אני יודע אם יש לי צורך? כמה כואב לך שאתה לא משיג? כמה כואב לך שאתה לא משיג? כן, ממש באותו שיעור מרגיש טעם ותענוג ושמחה במילוי החיסרון. אם אומרים לך, תראה, לא יהיה לך דבקות בהשם, אתה גם ככה אין לי, זה לא נורא, גם הרבה אחרים אין להם. כמה כואב לך שלא תהיה לך אהבת חברים? זה באמת מטרה גדולה? לא יהיה, לא יהיה, לפחות אני אלמד דף היום. שאלה כמה כואב לך. אם לא כואב לך, אז גם אם יתנו לך את האור הזה, לא יעזור. אבל מה אני אעשה כדי שיהיה לי את הכלי הזה? אתה חייב יגיע, לשלם על זה. איך למדנו בתיקוני הזוהר? קמצן הוא יותר גרוע מזה שלא מניח תפילין. למה? הוא לא מוכן לתת יגיע, לא נותן יגיע, אין לו כלי, אין לו כלי, איך ייתנו לו את המתנה? הוא בבחינת שוטה, שמאבד מה שנותנים לו. אומר הרבש, כדוגמת, מי שנותנים לו כל מיני משקים טובים, קונים לו ויסקי משובח, שיתיישן טוב, עלה בקבוק 1,200 שקל, ואם הוא לא מבין בזה, בשביל לא לתת לו כזה, כל כוסית אולי איזה 20-30 שקל. אם אינו צמא, אין לו שום טעם. כמו שכתוב, מים קרים על נפש עייפה. אם אין לו נפש עייפה, מה אתה נותן לו מים קרים? מה יעזור לו? אם הוא לא צמא ואתה נותן לו מים, בשביל מה הוא צריך את המים? לכן, כשמסדרים סעודות בכדי להנות ולשמח את הקהל, רוצים שהקהל ישמח. אז מה המנהג? כמו שמכינים בשר ודגים וכל מיני דברים טובים, מה זה נזהרים? דואגים שיהיה בשר טוב, דגים טובים, אוכל טעים. נזהרים לערוך על השולחן גם דברים חריפים ומרים. למה? בשביל מה? שחר, בשביל מה צריכים דברים חריפים ומרים?
נכון מאוד. לא עורר את התאבון. מה מכינים? חרדל, פלפלים חריפים, דברים חמוצים, דברים מלוכים, כדי לעורר את האיסורים של הרעבון. שמעתם למה? מי רוצה איסורים? מי רוצה להיות רעב? אומר, אם אתה לא רעב, איך תקבל את האוכל? במה תקבל את האוכל? אם אין חשק לאכול, במה תקבל את הטעם של האוכל? כשהלב תואם טעם מר וחריף, אז יתעורר רעבון וחיסרון. כשאדם זקוק למלא את החיסרון שלו, עם הסעודה של מטעמים טובים, אז בעל הבית אומר לך, נותן לך סעודה, שם לך קצת דברים חריפים, קצת דברים חמוצים. יבוא אדם וישאל, בשביל מה אני צריך את ההגיעה הזאת? למה אני צריך את הדברים המעוררים האלה? למה אני צריך בכלל שישימו לי על השולחן את הביקורת שנותנים לי על מה שאני צריך לעשות בחיים? אומר, למה לי הדברים המעוררים של הרב? הלא על בעל הבית להכין, רק בילוי לחיסרון. למה הוא מכין לי גם את הגירוי לחיסרון? שמי הם, איך הם נקראים בתיקוני הזוהר? בעלי קבלה. מי אלה בעלי קבלה? אלה שמושכים את אור אבסג כדי לגרום לאחפ, לכלים דקבלה, לעלות. דווקא מעוררים את הרצון, מעוררים את החשק. למה הם מעוררים את החשק? כי הם רוצים את הגדלות. רק יש תמיד אותם אלה שכן רוצים את הגדלות ומעוררים את החשק, צריכים לדעת שמותר להכניס אחרי החשק רק מאכלים טובים. אבל צריכים ללמוד לעורר את החשק. אז הוא שואל, אני לא מבין. למה בעל הבית, למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לי רק את האור? למה הוא גורם לי לכזאת יגיעה? למה הוא נותן לי דברים לפעמים חריפים, מתוקים, עייפות שאני רוצה ללמוד? למה? למה הוא לא עושה שאני אהיה אדם ערני כשאני מתעורר? אני אגיע. מה, לא היה יותר טוב שהיה עושה? שכל מי שמתעורר ונכנס לבית המדרש מקבל פלש לנפש, מקבל מעין זריגת מרץ, בא כל כולו אש וגופרית כדי ללמוד תורה. למה לא עשה ככה? למה לא עשה בן אדם בא, עייף, בקושי קם, עד שהולך למקווה, אומר, היום אני אלך, אני לא אלך, הולך. אומר, מים חמים או מים קרים, אני אתעורר, לא אתעורר. למה צריך להיכנס למים קרים כדי להתעורר? למה כל האיסורים האלה? למה לא נתן לי ישר כוח לעשות את הדברים? אז מה הטענה? הוא לא נותן לי כוח. שמעתם פעם את הטענה הזאת? אם היה לי כוח, הייתי עושה. למה אין לך כוח? כי אתה לא אוכל דברים חריפים. אתה לא רוצה את חריפות התורה, אתה לא אוכל דברים מלוכים, מרים. למה? קשה לי. קשה לי, אני לא יכול. קשה לך, לא תוכל לקבל את המתנה. ואז אתה בוחר, למה אני לא מקבל את המתנה? כי אתה תהיה שוטה, אתה תאבד את זה. אז אומר, למה בעל הבית מכין את הדברים האלה? למה לא נותן לי רק את הדברים הטובים לאכול? בלי חמוצים, סלטים, שמורים את התאבון. לא כדאי לשים הרבה מדי לחם, צריך להביא קצת לחם למוציא. ואז שאנשים יהיו רעבים, לא למלות אותם בלחם וסלטים. והתשובה מובנת לכל. משום שאם בעל הבית רוצה שאנשים ייהנו מהסעודה, אזי כפי שיעור שיהיה להם החיסרון לסעודה, כן, ממש באותו שיעור הם ייהנו מהסעודה. אז מה זה הסלטים בדלת בחינות דור ישר? כמו זעיר אנפין. מי זה זעיר אנפין? שאנשים לא מבינים את הנקודה הזאת. למדנו חוכמה, האור והקליבאים כאחד. בינה אומרת, אני רוצה להשפיע, האור מסתלק. אחר כך, אם האור מסתלק, אז יש לי חיסרון. אז תן לי את האור. אומר, לא. צריך עוד מדרגה בינתיים. בין בינה למלכות שמשתוקקת יש עוד מדרגה. איך קוראים לה? זעיר אנפין. מה עושה זעיר אנפין? מקבל מעט. למה? כדי לעורר את הרב. אם אתה לא מקבל את המעט הזה, אתה לא מעורר את הרב. מי זה זעיר אנפין? יש לו שש בחינות, זה זמן היגיעה. היגיעה, היא נותנת לך להרגיש במעט את הדבר הזה, מקצת ממנו, ואז זה גורם לך לרעבון. לכן, כפי מדרגת היגיעה של שיט אלפי שאני, שישה ימים, שש ספירות, בכדי לזכות לאור השם יתברך, צריך גם כן להיות בחינת חיסרון. והחיסרון לזה, איך קונים אותו?
על ידי ההגיע. ובשור שהאדם מתייגע ודורש את השם, מתי? בזמן ההסתרה, לא כשמאיר לו. כשהוא אומר, אין בזה טעם, אני לא רואה. בשיעור הזה נעשה נצרך להשם. אז הנה יש לנו מתכון. נתן לנו סדר מאוד מאוד ברור. בשיעור שאדם מתייגע ודורש את השם בזמן ההסתרה ביותר, בשיעור הזה נעשה נצרך להשם. היינו, שהשם יאיר עיניו שיזכה ללכת בדרך השם. למה הוא לא הולך בדרך השם? השם לא מאיר את עיניו. למה הוא לא מאיר את עיניו? כי הוא לא רוצה ללכת בדרך השם. הוא לא רוצה את האור. בטח אני רוצה את האור, אתה לא רוצה את האור. אם היית רוצה את האור, היית מכין אליו כלי. למה אתה לא מכין אליו כלי? כי צריך להתייגע. אבל אם אני אתן לך את האור, אתה לא תוכל לקבל אותו. אין לך כלי לקבל את האור. וכשכבר יש לו הכלי הזה של חיסרון, אזי, כשהשם יתברך, ייתן לו איזה עזרה משמיים, כבר ידע איך לשמור את המתנה הזאת. אבל אם הוא אומר, הקדוש ברוך, הקדוש ברוך, אני באמת רוצה, באמת רוצה, אז הוא אומר לו, אז למה אתה לא עושה יגיע? לא, אני באמת לא מבין אותך, אני כל כך רוצה לתת לך. יותר משהעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להעניק, אני רוצה להעניק לך. למה אתה לא נותן את היגיע? הוא אומר, קשה לי. קשה לך בסדר, אבל אל תבקש את ההערה אם אתה לא רוצה לשלם. אתה לא יכול להיכנס לחנות של הקדוש ברוך הוא. לפעמים אני נותן לך בהקפה, חנות פתוחה, חלבני מקיף. תן בהקפה. אבל הכל נרשם. אם אתה לא משלם, אחר כך אתה מקבל עונש יותר גדול. לא חבל? אל תיקח בהקפה אם אתה לא רוצה לשלם. אל תגיד, אני בא, אני לוקח בתשלומים, מה אכפת לי, מתי אני אשלם? לא קר, ולא משלם. מי שלא משלם, מה עושים? מוכרים אותו לעבד. אחר כך אתה מתפלא שאתה עבד לצרכים שלך, לחשקים שלך. ואין לך כוח לעשות כלום, אפילו נותנים לך דבר פשוט, שכל בן אדם פשוט עושה אותו, אין לך כוח. כי אתה מכור לתאווה הפרטית שלך. נמצא. שהיגיעה היא בחינת אחוריים. וכשמקבל את האחוריים, אז יש לו מקום שיוכל לזכות לבחינת פנים. ועל זה נאמר, לא יחפוץ, כך אומר שלמה המלך, לא יחפוץ כסיל בתבונה. למה? הוא כסיל, הוא לא רוצה את התבונה. זאת אומרת, אין לו צורך כל כך שירצה להתייגע לתבונה בכדי להשיגה. זה נקרא שהוא לא יחפוץ. מה זה לא יחפוץ? הוא לא עשה יגיעה. לא היו לו איסורים כדי להרגיש את הצורך בתבונה, אז הוא לא חופץ בזה. הוא אומר, למה? תיתן לי, אני מוכן, אני רוצה, אני אוהב דברי תורה. הוא אומר, אתה לא אוהב. אם היית אוהב, היית עושה יגיעה לתורה. רק כשתעשה יגיעה, אז יהיה לך כלי לקבל את אור התורה. אם לא, איך תקבל את אור התורה? אתה תשב ותשמע ותזרוק את זה. זה ירדים אותך דברי תורה. במיוחד דברי תורה של עבודת השם, הם ירדימו אותך, אתה לא, זה לא יעניין אותך. נמצא שאין לו אחוריים. ממילא אי אפשר לזכות לבחינת הפנים. זה עניין לפום צער האגרה. היינו, מה זה לפום צער? לפי הצער, לפי הצער ככה עושה את הכלי. כדי לזכות לבחינת האגרה, השכר. זאת אומרת, אומר הרבש, כפי שיעור שיהיה לו צער, באותו שיעור יוכל אחר כך לזכות לבחינת השמחה והתענוג. אז מה, בן אדם צריך להצטער? מה התשובה? בדרך, אם אין לו צער, על זה שאין לו, אז הוא לא מרגיש את החיסרון. זה כמו שתשאל, מה, בן אדם צריך להיות רעב כדי לאכול? אי אפשר לאכול בלי להיות רעב? אפשר, אבל כמה אתה נהנה מאוכל בלי רעב? רק כמשל, כן? כמה אתה נהנה מהקשר עם השם, אם אין לך רצון לזה, ובשביל מה, אני לא מכיר אותו. כמו שאומרים לך, אתה רוצה להיות חבר של גבלה מעלה? מי זה גבלה מעלה?
סתם, תראה, רוצה להיות חבר שלו, לא יודע, לא מכיר אותו. אם אני לא מכיר אותו, איך אני רוצה להיות חבר שלו? הוא אומר, אתה רוצה להתאמץ כדי להכיר אותו? כדאי לך. הוא אדם שנון שאין כמוהו, מצחיק שאין כמוהו. איש עשיר, טוב, שמח, מתחבר, יודע לעמוד בגבולות, מחשיב את הדברים הנפלאים, יש לו אידאות נצחיות, ממש, והוא פועל באותנטיות מלאה, והוא מחויב לקשר איתך בצורה מלאה. רוצה להיות חבר שלו? בטח, כזה אחד? מי לא רוצה להיות חבר שלו? אוקיי, אתה מוכן להתייגע? אומר, אפשר בשקל. לא, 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 צריך 10 שקלים, אולי. אומר, אפשר בשקל? לא, אי אפשר בשקל. אם אתה רוצה לקנות את זה בשקל ואתה לא מתחיל להתווכח על המחיר, אז אתה לא באמת רוצה את זה. כי אם אתה לא תשלם, לא תסכים לעשות את היגיעה, אז לא יהיה לך את החיסרון לזה. אומר, לא, יש לי את החיסרון לזה, באמת אני רוצה להיות חבר שלו. זה שאתה רוצה לקבל את האור בלי יגיעה, בלי להכין כלי של איסורים, זה לא לטובתך. זה לא שהעליון לא רוצה לתת לך, הוא רוצה לתת לך. אבל הוא יודע שאם הוא ייתן לך זה לא לטובתך. כי זה כמו לתת לילד גולה מיהלום. קשה לו לתת גולה מיהלום. אבל אם הוא יאבד את זה כשנותנים לו, אז החטא שלו יהיה עוד יותר גדול. הוא יהיה עוד יותר רחוק. לכן לא נותנים. אם כך אנחנו מבינים שבן אדם צריך לעורר את עצמו, לאכול קצת חריף מהחיים, קצת מר, לא לפחד מקצת ממחלקות, לא לפחד קצת מיגיעה, לא להיות כאלה עדינים מבחוץ ורקובים מבפנים. להסכים לחדור פנימה ולתקן את מה שצריך. לא נורא, קצת חריף, קצת ויכוח, קצת יגיעה, קצת לא להיות קמצן. לא להיות קמצן. קמצן גרוע אומר הזוהר, תיקוני הזוהר. קמצן גרוע מזה שלא מניח תפילין. במה קמצן? בלתמוך בצד התורה שלו. בבעלי התורה, בזה שרוצה ללכת בדרך השם. הוא קמצן, הוא לא מוכן לתת לזה כלום. לגוף שלו מוכן הרבה לתת. לעצמו מוכן לתת, לילדים שלו מוכן לתת. לחברים שלו, לתורה, לדרך השם, אין לו כוח. אין לו כוח, הוא לא יקבל את אור השם. לפום צער אגב.